הבעיה התחילה פה בתקרה, מתחת למטבח של השכנים, רטיבות במשך תקופה ארוכה, גם מעל הארון וגם מאחורי הארון. זאת אומרת, צריך לפרק את הארון, לפנות אותו ולהזיז אותו, ולעשות גם טיפול נגד עובש, גם שפכטל, גם צבע יסוד וגם צבע בכלל של כל התקרה. זה הצד השני בשירותים. לחוט הרטיבות הגיע גם לכאן, גם כאן טיפול נגד עובש, שפכטל צבע של כל התקרה כדי שלא יפסיק באמצע ולא יהיה מעבר בין צבע חדש לישן. אני עובר לסלון. בהמשך לפינה הזאת יש את הפינה הזאת, רטיבות ונפילה של טיח, גם כאן את הרטיבות. וצריך לצבוע את הכל, כולל הגנה של המנורה מהצבע והצביעה של כל המלבן הזה